שנת 2024 הייתה מאתגרת לכולנו. בזמן שהמלחמה גבתה מחיר כבד והשפעותיה ניכרו בכל פינה, עמותת רוח נשית ניצבה כאיש של תמיכה ותקווה לעתיד טוב יותר עבור נשים נפגעות אלימות בכל זמן ובכל מקום. מאות פונות קיבלו מענה מיידי לפניותיהן. עשרות מתנדבות חדשות הצטרפו לשורותינו. הענקנו עשרות מלגות לימודים לנשים וערכנו מאות הרצאות וסדנאות ברחבי הארץ. נוסיף שאלפי קלות פקדו את בוטיק שמלות הקלה שלנו בדרכן להקמת בית בישראל. במהלך השנה הרחבנו את פעילותנו בהתאם לצרכים המשתנים. בפריסה ארצית, מצפון ועד דרום, ליווינו מאות נשים בתהליכי יציאה ממעגל האלימות, והגשנו מענים מותאמים לצרכים הכלכליים, החברתיים והרגשיים שלהן. ייסדנו שיתופי פעולה חדשים, למשל עם משטרת ישראל, להכשרת חוקרים בנושא אלימות כלכלית. הרחבנו את פרויקט סדנאות שומרות הסף שהגיעו ליישובים רבים ברחבי הארץ, כולל לעוטף עזה. הרצינו בפני אנשי מקצוע וקהל רחב על אלימות כלכלית. הופענו באין ספור אייטמים בתקשורת. המשכנו במאבק שלנו להסיר חסמים מבניים ולייצר נהלים חדשים שקלו על נשים נפגעות אלימות. השתתפנו בוועדות כנסת, כתבנו ניירות עמדה ויצאנו להפגין. היה לנו חשוב דווקא השנה להשמיע את קולן של נשים נפגעות אלימות. על אלימות כלכלית, כמו כל סוג של אלימות כלפי נשים, המשמעות שלה זה שליטה. זכינו באות הנשיא להתנדבות על תרומתנו לחיזוק חוסנו של העורף בזמן מלחמת חרבות ברזל. המתנדבות שלנו מובילות שינוי אמיתי בשטח ומלוות מאות נשים בכל זמן ובכל מקום. יחד איתן נמשיך להיאבק למען עצמאות כלכלית לנשים נפגעות אלימות. I'm so honored to be here. I'm Tamar Schwartz and I'm the CEO of Women Spirit. I'm privileged to be the CEO of Women Spirit. השנה היינו פעילות גם ברמה בינלאומית. הודות לסטטוס המייעץ שלנו לאום, ייצגנו את קולן של הנשים הישראליות בכנס של ה-UN Women, וקיבלנו הכרה במהלך דיון בוועדת זכויות האדם בז'נבה. We would like to hereby highlight the work of Ruach Nashit, or Women's Spirit, an ECOSOC-accredited non-profit dedicated to helping women survivors of abuse. עצמאות כלכלית לנשים נפגעות אלימות בכל זמן ובכל מקום. אלימות כלפי נשים זו בעיה של כולנו. בואו תצטרפו אלינו גם אתם, כי רק יחד נצליח ליצור עולם טוב יותר.